תזכורת למאזיננו שהצטרפו זה אתה. זהו הגולדן צ'ופר, אופנוע תוצרת ישראל. ראינו איך בונים אותו, הבנו איך זה קרה ולמה. עכשיו הגיע הזמן לרכב. אבל לפני זה, אנחנו מדברים על אופנוע קסטום, ואופנועים כאלה, קודם כל, צריך לתת לעיניים להנות. להקיף אותו, ללטף אותו לאט במבט, לראות את הפרטים, ואז צריך לתת לאוזניים להנות. הבנתם? אופנוע קסטום אמור להרטיט את כל הסביבה, אבל בעיקר להרטיט לכם את הקרביים ואת הלב. לפני הכל, כדאי שנתאם ציפיות. אם לא רכבתם אף פעם על אופנוע קסטום, מצפה לכם חוויה, איך לומר, קצת אחרת. בעצם גם אם כן רכבתם על אופנוע קסטום, ככל הנראה זה לא ממש הכין אתכם לדבר הזה. הגולדן צ'ופר הוא לא אופנוע לשימוש רגיל. התפעול של הכל גס. הכלי ארוך ומסורבל ומאוד כבד. יש כאן הרבה מתכת. פעולת המתלה האחורי סמלית בלבד, כך שאת המאמורות בכביש תרגישו יפה מאוד בכל הגוף. אבל בכלל להתייחס לאופנוע כמו הגולדן צ'ופר במונחים פרקטיים, במונחים של איך וכמה, יהיה טעות גדולה. זה בכלל לא הרעיון. אין מה לדבר. חוויה שלא דומה לכלום. אני באמת לא יודע איך הייתי מסתדר עם הדבר הזה ביום-יום, אבל... או, מאמא! אופנועים כאלו נבנים כדי לדבר על הנשמה, לרוב של אדם אחד ספציפי. ומי שלא מבין את זה, לא יצליח לקלוט על מה בכלל מדובר כאן. למעשה, כל מה שאתה רוצה לעשות זה לעלות עליו, לכוון את הגלגל הקדמי כמה שיותר רחוק קדימה, ולהיעלם לעבר השקיעה. כאן ואילך, אתם יכולים לקרוא לי רינו ריינס. אתם יודעים מה? וינס בלק בשבילכם. Born to be wild.